טוב, ראשית דבריי, לפני שאני מתחיל, אני חייב לומר תודה גדולה ועצומה לבורא עולם. סורי סרני, יהוה למוות לא נתנני, ברוך השם, אחרי הקורונה השנייה, אני ברוך השם בוגר קורונה. אז ברוך השם, השתבח שמו לעד, תודה רבה לבורא יתברך. הודה אדוני מאוד בפי ובתוך רבים מהללנו, שזה לא מובן מאליו, רבותיי, לעבור ולקום ולהמשיך, כאילו לא קרה כלום, זה ניסים של הקדוש ברוך הוא. צריך להגיד לו תודה בלי סוף. ברוך השם, אז אנחנו פה, סייעתא דשמיא בחסדו של השם יתברך. תודה רבה לכל הקהל, הציבור שהגיע השבוע שעבר ושמע. יישר כוח לבן שלי רבי שמואל, השם ישמרהו, שמסר שיעור ולא ויתר. אמר לי, אבא, אני חייב ללכת, יהיו אנשים שבכל זאת לא שמעו שאתה לא תהיה. ברוך השם, היה שיעור נפלא, הבנתי שהשם יברך אותו בכל מכל כל, על כל מה שהוא עושה. ותודה רבה לכל מי שהתפלל עליי, השם יברך אתכם ויתן לכם משאלות לבכם לטובה ולברכה. אחד הדברים, רבותיי, המצויים בעולמנו, זה חוסר ביטחון העצמי שיש באדם. זה דבר נורא והיום. זה דבר שמוריד את האדם לשאול תחתית. תדעו לכם, גם ברוחניות וגם בגשמיות. יש לאדם משהו בקרבו שכל הזמן אומר לו, טיפול. זה היצר הרע. יצר הטוב, מלאך מכה, אין לך עשב ועשב שאין מלאך מכה אותו ואומר לו, גדל. גדל. שאל אתכם שאלה. אתה רוצה להגיד לי מישהו גדל, אתה צריך להרביץ לו? מכיר אותו ואומר לו גדל. תגיד לו גדל, ואתה מרביץ לו. תבוא לבן שלך, תגדל, תגדל. תן לו לאכול, הוא גדל, ואתה מרביץ לו. מה אתם אומרים? עכשיו חשבתם זה הפעם, מה? מכיר אותו, שמה אתה מכיר אותו? תגדל, תגדל, אל תרביץ לו, תגיד לו, תגדל. מה? אתם יודעים מה צריך להכות אותו? בשביל להעיר אותו. תגדל, אתה כל הזמן פחד. פחדים לעשות דברים, פחדים לקפוץ למים. הלו, תזוז קדימה, ממה אתה מפחד? ירמיה הנביא, הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו ללכת ולמסור נבואה לעם ישראל. דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין. היה דבר השם אליי לאמור. הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור. זכרתי לחסד נעורי, לך, לך דבר. מה אומר לקדוש ברוך הוא? לא ידעתי דבר כי נער אנוכי. אני ילד, איך דקטין עכשיו מוסר לאנשים גדולים, נער אנוכי. אני מקפל את כל הפסוקים אחרי זה, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו בסוף? הנה נתתיך היום הזה לעמוד ברזל ולחומות נחושת. יודע מה, אני הפכתי אותך לעמוד ברזל, חומות נחושת. ונגישו אליך ולא יוכלו לחץ וחד מאף אחד. אל תחת מפניהם, פן חיתך לפניהם. שמעתם? אם אתה תפחד מהם, אני אעשה אותך שאתה תיפול לפניהם. הלך קדימה. אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר הצווך תלך, ואת כל אשר השלחך תלך, כל אשר הצווך תדבר. שמעתם מילים? מה הקדוש ברוך הוא אומר? סע. אבל אני לא יכול. סע, אני איתך. אני איתך, אני אתם חיין. יש באדם, רבותיי, יצר רע שכל הזמן אומר לך, ידידי, אתה לא מסוגן. אתה לא יכול, זה לא בשבילך, גדול עליך, כי חסדך גדול עליי, אין לי כוח, אין לי מוח, אני לא בנוי, לא פנוי, לא מנוי, לא קנוי, תפסיק לבלבל את המוח, קום ותזוז. אם השם ציווה, אתה יכול. יתרו, אומר לו משה רבנו, וציווך אלוהים ויכולת עמוד, וגם כל העם הזה על מקומו בשלום. תדע לך, אם ציווך אלוקים, ודאי שיכולת עמוד. השם ציווה, ודאי שאתה יכול. השם ודאי לא היה מצווה בן אדם לעשות משהו שהוא לא מסוגל. אתם מסכימים איתי? ראיתם פעם אבא שקורא לבן שלו, מוטי, רד למטה. יש לאבא למטה שק תפוחי אדמה, שק אורז, כל אחד 50 קילו. אתה מצפה לראות שירד מלמעלה איזה ילד ג'לוב, בן 18, 19, אתה רואה לרד ילד בן 3. כזה כזה. תעלה את השק הזה הביתה. מה היית אומר על אבא כזה? זה לא אבא, זה אבל. הוא בעצמו שוקל 10 קילו, ירים 50 קילו, יקבר מתחת. יכול להיות, רבותיי, שאבא יצווה על הבן שלו כזה דבר? כן, אחד ממזרה, מבית משוגעים, יכול להיות. רבותיי, בורא עולם לא יצווה על האדם לעולם, לעולם, אפילו מצווה אחת, ולו הקטנה ביותר, היא מקבדה על האדם. אני אשלי ראייה בשבילכם. רוצים לשמוע ראייה שהשם אף פעם לא ציווה על אדם משהו שלא יכול? בואו תראו. כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני לך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה והבטה לתוך ביתך וגיל לך את ראשה ועשית את סיפורניה והסיר את שבית שביה מעליה
וישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירחמי, ואחר כן תבוא אליה ועלתה והייתה לך לאישה. והיה אם לא חפצת בה וכו' וכו'. בואו נעצור פה. במה מדובר פה רבותיי? במה יסקינן? באיזה צבא מדובר פה? הצבא של נערי רפול? הצבא של נערי, אני יודע מה, שרון? אני יודע מה, או איזה יחידה קרבית של ימינו? הלו. מדובר פה על צבאו של משה רבנו, שכל האנשים שם קדושי עליון, שהבבא סאלי, במחילה מכבודו של הבבא סאלי, עם כל גדולתו, הוא נחשב לקטן מאוד על ידם. מי שאתם רוצים תיקחו, הוא לא מתחיל אפילו להתקרב, תקופה של משה רבנו. אפילו הנביא חזקאל בן בוזי לא מתקרב למה שראתה שפחה על הים ביום השביעי. כל הנביאים כולם רבותיי לא מתקרבים לדור דעה, אומר הרמב״ם, אפילו הקטנה, תקשיבו טוב למילים, הקטנה שבנשותיהם של דור המדבר יותר גדולה מהנביא יחזקאל בן בוזי. קטנה שבנשותיהם. אם נדבר על הגדולים שבנשים או בגדולים שבגברים, אנחנו נעלמים. אז מי זה הצבא של משה רבנו רבותיי? כולם קדושי עליון. מי הגיע לצבא? בואו נעשה חשבון ביחד. מי הגיע לצבא? גם מתוך האנשים הקדושים האלה, מי הגיע לצבא? וניגשו השוטרים ודיברו אל העם לאמור. מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו ילך וישוב לביתו בנימוד בנחמה ושחרר חכנו? מי האיש אשר נטע כרם ולא חיללו? מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה? מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו? מי האיש הירא ורך הלבב? שואלים חז"ל, מי זה הירא ורך הלבב? ילך וישוב לביתו פן, מה כתוב שם? פן, איך כתוב שם? ולא ימאס לבב אחד כלבבו. מי זה האיש הירא ורך הלבב רבותיי? מי זה ירא ורך הלבב? ממה הוא ירא? אומרים חז"ל, הירא מעבירות שבידו. הוא מפחד. הרי בזמן סכנה, מלאך הבא יותר קטרג. הוא מפחד מעבירות שבידו, אז הוא אומר, בוא נלך למלחמה, יקטרגו עליו בשמיים, יקבל חץ במוח שלו, ילך לעזאזל. אומרים לו, אדוני, לך הביתה. כשהשוטרים מדברים, יש אופציה ללכת. אומרים לו, אבל מעכשיו, אם מי שלא הולך, מי שישאר פה, הוא חייב כבר ללכת למלחמה, ואם הוא יוצא החוצה, רשות בידו לקפח את שוקיו. חותכים לו את הרגליים, אין יציאה. מי שלא יצא, חותכים לו את הרגליים. למה? זהו, אין יציאה. עכשיו אתה שובר לכולם את המורל. תבינו על מה אני מדבר, מה זה מורל. זה גמרא מפורשת, זה שולחן ערוך, זה גמרא מפורשת מסכת סוטה, וזה כך כתוב בפסוקים. אוקיי, רבותיי. זאת אומרת, מי הגיע למלחמה? האיש שלא ירא ורך הלבב, אין לו עבירות. על איזה עבירה חוזרים מאחורי המלחמה? מה הסוג של העבירה? סך, בין תפילין של יד לתפילין של ראש. האדם הזה, רבותיי, לא מדובר באחד שלא מניח תפילין, חס ושלום. הוא הניח תפילין היום בבוקר, הוא אמר לשם ייחוד של הבן איש חי, בשם כל הנפשות, הרוחות, הנשמות. אז מתייחסים לשורשי נפשנו שמכללות יצירה בריאה עשייה. כל פרטי הצירות בריאה עשייה עשייה. וואו, אומר מילים, רק אתה עומד לידו, נשרף לך המוח. איזה כוונות הוא עושה, האריזל. יוצא עשן מהאף שלו. ופתאום, רבותיי, אחרי שהוא בירך על תפילין של יד, פתאום הוא אמר ככה, בוקר טוב. אסור לדבר עם תפילין של יד, תפילין של ראש. למה? זה הפסק. ואז מה אם זה הפסק? בגלל שדיברת, גרמת לברכה שאינה צריכה. התפילין של היד שבירכת עליהם זה פתר גם את הראש. אבל עכשיו שדיברת, אתה חייב לברך על הראש אשר גישם צוותיו צבנו על מצוות תפילין. אתה גרמת ברכה שאינה צריכה. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. לך הביתה. אתה יכול למות במלחמה. זאת אומרת, רבותיי, שמי שהגיע למלחמה, זה אחד שבחיים שלו אפילו לא דיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. תראו לעצמכם איזה צבא מדובר. כולם קדושי עליון. הם מגיעים למלחמה, רבותיי, באה התורה ואומרת, חמוד שלי, כי תצא למלחמה, לא יביך אותנו אדוני לך ודיך ושבית השביו, וראית בשביה אשת יפה תואר. מה היו עושים הגויים במלחמה? כדי להפיל את דם ישראל, מביאים את הנשים שלהם. אפילו אשתו, אשת איש. יפהפייה, יש לו בנות. יפהפיות, מסופרים אותם במלחמה, ואז עם ישראל יסתכלו עליהם, ואז אולי הם עסק במלחמה, הם קשתים אותם ביותר. ואז יאללה אנחנו ננצח. אמר הקדוש ברוך הוא, תראה, יש פה בעיה. אנשים רואים פה, הגברים שלנו הצדיקים האלה, רואים נשים כאלה יפות במלחמה, והם נמצאים בניסיון קשה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? חבר'ה, ראית שם את השוודית הזאת, את הרוסייה הזאת, את האינדיאנית הזאת, איזה יפה, התעלפת? קח אותה. מה קח אותה? קח אותה! גויה! אומרת אמרה מסכת קידושין, וראית בשביה אשת, אפילו אשת איש.
אפילו נשואה. קח אותה. מתיר לך אותה. לך. רק תעשה את כל הסדר שהתורה אמרה. רבותיי, מי היה שם במלחמה? קחו דוגמה, סדר גודל אנשים, כמו שאתם לוקחים בראש לכם, הרבה יותר. רבי שמעון בר יוחאי. זה הדוגמה. והתורה אומרת, פתאום תורה את הרבי כביכול, מפחיד, אדם בגודל סדר גודל כמו רבי שמעון בר יוחאי, חוזר הביתה עם סבטלנה. מה זה? איזה בובה. תראה מה הבאתי מהמלחמה, השתבח שמו לה, ברוך שברא בעולמו בריאות טובות לענות בהם בני אדם. תראה איזה יפה. אני שואל אתכם שאלה, תתנו לי היגיון. מה ראה הקדוש ברוך הוא להגיד דבר כזה? להביא גויה הביתה? והוא נשוי. הוא נשוי, הוא בא. אשתו מי זאת? את חושבת כמוך, תראה את נראית. תגידו, הבאתי, תראה איזה סחורה, אלף, אלף. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, מה ההיגיון מאחורי הדברים? אתם יודעים מה התשובה? אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני יודע שעם ישראל לא יעמדו בזה. אם אני לא אתיר לעשה לו את זה ביתר, הוא יעשה את זה באיסור. אמר הקדוש ברוך הוא, מותרים לכם, לכו. שמעתם מה אמרתי? זאת אומרת שבחיים הקדוש ברוך הוא לא ציווה לך משהו שאתה לא מסוגל לעמוד בו. מה כתוב פה? תבינו מה אני מדבר. אני מדבר פה, רבותיי, על דברים ברורים. התורה התירה את מה שאתה לא מסוגל לעמוד. זאת אומרת, אם השם ציווה, אתה יכול לעמוד. למה? הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך עד הסוף. עד מה אתה מסוגל? לא מסוגל, לא מצווה עליך. לעולם לא ציווה הקדוש ברוך הוא משהו שבני אדם לא מסוגל לקיים אותו. אם אישה באה ואומרת לי, אני לא מסוגל לשים מטפחת, דיברת לשון הרע על הבורא יתברך. אני לא מסוגל להניח תפילין, דיברת לשון הרע על הבורא יתברך. מה זה אני לא מסוגל לשים מטפחת? אני לא מסוגל ללכת צנוע, דיברת לשון הרע על הבורא יתברך. מה זה לא מסוגלת? זה כבד. אז זאת אומרת על הקדוש ברוך הוא שהוא ציווה אותך משהו שאת לא מסוגלת לעשות. דיברת לשון הרע על הבורא יתברך, כאילו אמרת, האבא הזה אומר לבן שלו, בן 3, להרים 50 קילו. אין דבר כזה בעולם. אני לא מסוגל להניח תפילין, דיברת על לשון הרע לבורא יתברך. אני לא מסוגל ללמוד תורה, דיברת על לשון הרע לבורא יתברך. יש בחוץ ציווה כל יהודי. כל יהודי באשר הוא יהודי חייב ללמוד תורה, פוסק הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה. הכל חייבים בתלמוד תורה, בין עשיר, בין עני, בין בעל אישה ובנים, בין שאינו בעל אישה ובנים, בין בעל איסורים, בין שאינו בעל איסורים, בין צעיר, בין זקן. הולך למות, תלמד. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אומרים חז"ל, אפילו בשעת מיטה תהיה בעולה של תורה, תלמד עד שתמות. תורה, אתה הולך למות, סוכה שהיא גבוהה למעלה. תמות, תמות, תמות עם דברי תורה, אח שלי. אשריך, אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד. כן. ככה מתים, יהודים. לא כמו איזה גוי מת עם וודקה ביד. אתה תמות עם ספר תורה ביד שלך. כשאני מדבר על מציאות, רבותיי, שהתורה מצווה אותנו דברים, היא מצווה אותנו דברים ברורים. והבורא יתברך מעולם לא ציווה על אדם משהו שאינו מסוגל. גם על אדם הראשון שציווה לו חומץ הדעת, הוא יכל לעמוד בזה. אז מה העניין? אז אם ציוו אותך, אתה יכול לעשות? אנשים באים ואומרים, אני לא מסוגל לאכול. שטויות! יש לך שניים בתוך הגוף שלך, אח שלי. צדיקים יצר הטוב, טוב שופטן, רשעים יצר הרע שופטן. יש לך שתי שופטים פה. אחד בחלל השמאלי של הלב, יש לכם שני חדרים בלב, חבר'ה. שתי חדרים להשכרה. חדר אחד יצר הטוב, חדר אחד יצר רע. בצד הימני נמצא יצר הטוב. בצד השמאלי הוא שמאלני זה. הוא בצד שמאל. הוא גם צפוני. כתוב, את הצפוני הרחיק מעליכם. זה צפוני, זה יצר רע. הוא צפוני, הוא שמאלני, יחד. זה בנשימה אחת. היצר הרע יושב בצד שמאל. שתיהם כל הזמן מדברים. שאתה רוצה לפעול, שתיהם מדברים. זה אומר לך תעשה, זה אומר לך אל תעשה. זה אומר לך... מה יש בזה? זה אומר לך לא אסור. מי ישלוט? אומרים חז"ל, צדיקים יצר טוב, שופטן. מי השופט שלו? מי אומר לו מה לעשות? יצר טוב. יצר רע אומר לו זוז. רשעים, יצר רע שופטן. איי, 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 רשעים הם ברשות ליבם, צדיקים ליבם ברשותם. מה זה אומר? הרשע הוא ברשות ליבו, הלב מוליך אותו, והצדיק שולט על הלב שלו, ליבו ברשותו. אומר ללב, שתוק, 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 אל תתערב. יש החלטה מלמעלה. יש עוד מפכ"ל, יצא הוראה, זה מה שאתה תעשה. אבל לא בא לי, מי שואל אותך? אתה לא מתערב. זה כוח של צדיקים. ללכת נגד כל היגיון. השם אמר, אני עושה. אחד הבעיות הכי גדולות שלנו בתור בני אדם, רבותיי, זה הזהות הזאת, הזהות האמיתית שלנו, לזהות מי אני ומה שמי. אנשים הולכים לקאוצ'רים, מאוצ'רים, הלו, תלמד תורה, זה הקאוצ'ר הכי גדול בעולם. היא מלמדת אותך שאתה יכול הכל.
השם אמר, אני עושה. יכול, לא יכול, פעם אמר הרב רבי אלימלך מליזנסק, עליו השלום, כשאני צריך לעשות משהו, אני אף פעם לא שואל את עצמי אם אני יכול או לא יכול. אני שואל את עצמי אם אני צריך או לא צריך. ואם אני מבין שאני צריך, אז אני כבר יכול. כמה זה אמיתי, אה? יכול, לא יכול. שלח לי, אתה יכול ללכת להביא אוכל בבוקר לילדים שלך? אני כוח, לא יכול, אבל אני חייב. אז אני קם, יש לי שברירה. אז אתה הבנת כשחייבים עושים, אה? מה זה אני לא יכול? אני חייב, אז אני עושה. אני צריך. יש פה צורך, יש פה אישה, יש פה ילדים, יש פה להחזיק בית, אני חייב לי כסף. אלו, יצא אדם לפעולו ולא תעדיים. קדימה. מה זה הטענה הזאת? אני לא מסוגל לקיים את מה שתורה אומרת. אבל תעזו עבירה לשמה. לבוא לטעון על הקדוש ברוך הוא שהוא ציווה אותנו משהו שאיננו מסוגלים לעשות? אין אדם מדבר לשון הרע יותר גדולה מזה בעונה. על מי? ועל בן אדם, על הבורא יתברך. הנה הוכחתי לכם עכשיו שבחיים הקדוש ברוך הוא ציווה אדם לעשות משהו אחר. בקיצור רבותיי, לאן אני חותר? אני חותר רבותיי לזה שנבין. אתה תדע בחיים שלך שאתה רוצה לעשות משהו, פשוט תקום ותעשה אותו. יש בחורים רוצים להתחתן? מה יהיה? בוא נה, בקושי מחזיק את עצמי. מה, אני אחזיק עוד אחת? ואחר כך עם עוד אחת אני אחזיק עוד שתיים בפנים, אחד, שתיים, אני יודע מה יבוא. ואחר כך עוד שנה עוד פעם. בוא נה, אני בקושי מחזיק את עצמי, מפני בי כסף. הוא צודק? אם נלך לפי שכל של יצר רע, את שכל של העולם הזה, שכל בלי אמונה, הוא צודק. אם נלך לפי תורה, אז אנחנו נבין שמי שנתן לך חיים, הוא נותן לך מזון. מנדי יאיב חיי, יאיב מזונה. פעם מישהו אמר לי, הרב, מה יהיה? מה היא פרנסה? מה אני אעשה מחר? אמרתי, לא תדאג, אולי תמות, וזהו. לא תצטרך. מה אתה אומר? אמרתי, למה נבהלת? אתה מקלל אותי? אמרתי, לא, לא. אז מה? אז מה? אומר לי, בטח, אני אחיה בעזרת השם. אמרתי, אתה מאמין שתחיה? בעזרת השם, בטח. אמרתי לו, אם אתה מאמין שהשם ייתן לך חיים כל כך בקלות, למה אתה לא מאמין שייתן לך גם פרנסה? לא יודע, כי אתה אהבל. כי אתה אהבל. אתה יודע מה זה לתת לך חיים? מה, נראה לכם שהפעולה הזאת היא פשוטה? אתם יודעים כמה אנשים עכשיו שכירים חיים מחוללי חמצן כדי לעשות את הפעולה הפשוטה הזאת שאתה עושה ככה לבד? שאתה לוקח את האוויר הנפלא הזה, היקר, המצרח המטורף הזה, שקוראים לו חמצן? שהריאות שלך עובדות, ברוך השם? שאתה הולך לשירותים חוץ מכבודכם ואתה מתפנה, ברוך השם, הכל בסדר? מארץ אוהל להיפתח, לא ימות לשחת? הכל בסדר? ברוך אתה השם, רופא חול בשר ומפליא לעשות, גרסת הרמב״ם, רופא חולי בשר ומפליא לעשות. אנחנו חולים. רבותיי, דעו לכם, כולנו חולים, נולדנו חולים. זה האדם, האדם הוא חולה. רק מה? יש לך צמוד לבית את המכשיר שקוראים לו שירותים בשביל להוציא את הפסולת. במקום שיקחו אותך לבית חולים ויעשו את זה, אז אתה... כן. אם יסתם אחד מהם, יפתח אחד מהם, אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. שנייה אחת לא. כי יעצור הצר השם כל רחם לבית אבי מלך. אתם יודעים מה קרה לאבי מלך שהוא לקח את שרה? אתם יודעים מה קרה שם? אתם לא יודעים מה קרה שם. עצור הצר השם כל רחם, סגר להם את כל הנקבים. אין לצאת לשירותים. הם הלכו למות. אבי מלך, מה הולך כאן? אמר להם, יש פה דוס אחד, קילל אותי. קוראים לו אברהם. אמר לו, כשבחו, תחזיר את אשת האיש, הכל יהיה בסדר. ותגיד לו, הוא נביא והתפלל בעדך ואתה תחיה. כשבחו, לא אומר לו, אני אפתח. תגיד לאברהם שיפתח. תגיד לאברהם שיפתח. הצדיקים פותחים. יש סיפור, אני אספר לכם, תשמעו, גדולי עולם, מה זה צדיקים שעובדים את השם בלי חשבונות, בלי בלבולי מוח. היה... איך קראו לו? וואי, איך ברח לי השם שלו? היה... קיצור, היו שני אחים, אני עוד מעט אזכר בשם שלהם, גדולי עולם היו, תלמידי חכמים עצומים, מבהילים בעל הרעיון. אחד מהם היה יושב ולומד, אי אפשר לתפוס בשכל מה זה הגאונות שלו הייתה. היה מתמיד עצום, לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה, יושן, דקות יושן, וקם ולומד, כל הזמן לומד. היה גאון מפחיד. הוא היה כותב, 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 מלא, מלא, מלא תורה, כותב בלי סוף. יום אחד השכנה המטומטמת, הולכת ואומרת לאמא שלו, תגיד לי, את רואה את הבן שלך ככה כל הזמן לומד, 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 הוא השתגע לך בסוף, כמו היום כל מיני משוגעים. הבן שלך הולך שיעורי תורה שלא יגנב. ברחוב עם הסמים, עם הנטף, שחלת והחלבנה, עם כל המטורפים, עם השתייה, הוא לא יגנב. יגבול הדתיים יגנב. יש סיכון שהבן שלך יהיה בן אדם,
זה אולי הוא יבוא לשיעור תורה. הוא יגנב. אז אמרה לו, מה את אומרת? אז מה אני אעשה? אמרת לה, תקחי את כל מה שהוא כתב ותשרפי לו. שמעתם? אמא שלו שרפה לו את כל הכתבים. אתם יודעים מה זה? זה למות. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא היה הולך קונה בקבוקי ערק, וכל היום שותה כדי לשכוח. מהבוקר עד הלילה שותה ערק. טוב. אח שלו, הגדול, היה מתבזה. אומרים לו, מה זה אחיך שותה ככה ערק? אנשים לא מבינים כלום. רואים את הערק, אתה יודע מה הוא עבר? אמר להם, טוב, מה אני אעשה? ראה טוב, לא נעים, מה נעשה? הלך לכל החנויות של הערק. אמר להם, תקשיבו טוב, אח שלי בא לקנות ממכם ערק, אתם לא מוכרים לו. טוב, הרב אומר, מה אנחנו עושים? זה בא, רואה כל החנויות סגרו לו את הערק. אהה? בסדר, הבנתי. הוא הבין שיד שלי להחשיב שידה במעל הזה. הגיע שבת, היה שבת הגדול. אתם יודעים מה זה שבת הגדול? הרב צריך לעמוד. וזה כמה פירושים מה זה שבת הגדול. יש הפירוש שידוע, שבת הנס הגדול שהיה לעם ישראל במצרים, שהמצרים לא הרגו אותם. והשבת הגדול, אחד הפירושים זה שהגדול שבקהל עומד ואומר אגדה, דברי אגדה, דברי אגדה באלף. זאת אומרת, כל מיני משלים, כל מיני סיפורים. ואומר הלכות של פסח, ומסביר לאנשים את הגדה של פסח, כדי שיבואו ללילה כמו שצריך. וזה האח הגדול גם, גאון עצום, מפחיד. עולה על הטבע, בא לדבר. הוא שופע תורה. הוא לא זוכר כלום. בא להגיד, טוב, נתחיל בהלכות. הוא לא זוכר אפילו הלכה אחת, אפילו הלכות תפילה הוא לא זוכר. תפילה הוא לא זוכר. טוב, נגיד פסוק. הוא לא זוכר אפילו פסוק אחד. לא מהתהילים, לא מה... טוב, נגיד... נגיד איזה אגדה. הוא פתאום קולט שהוא לא יודע כלום. הוא מנסה לקרוא, הוא לא יודע לקרוא. מה זה? מה זה, מחלה חדשה? הוא אומר, אני יודע מי עשה לי את זה, זה אחי. אומר לו, רבי חיים, ככה תעשה לי? ככה תעשה לי? ככה תמש לי את כולם? תפתח לי. אז הוא אומר לו, תפתח לי את החלות של הערק, אני אפתח לך את המוח. אמר לו, טוב, תנו לו ערק, תעזבו אותי. אמר לו, פתוח, תתחיל לדבר. הכל יפתח. אתם יודעים מה אני אדבר אתכם? מביא לה לרעיון. כבר הבינו, שם את אשת האיש, נביא, יתפלל בעדך וחיה. הכל בסדר. אז צריכים לדעת, רבותיי, שזה מתנות של השם יתברך. הלו, אתה נושם, זה לא... זו מתנה מעת השם. אתה נושם, זו מתנה. אתה הולך על הרגליים, זו מתנה. להודות, להודות, להודות. שום דבר לא נעשה סתם. שום דבר לא נעשה מאליו מעצמו. זה טבע, זה טבעי, טבעי. מה הטבעי במוח שלך? הטבע בעצמו זה לא נס, זה לא פלא. הניסיך שבכל יום עמנו... הכל זה פילי פלאות, רק אנחנו רגילים להם. זה ניסים גלויים, מה שנקרא. אבל רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא לעולם לא יצווה אדם לעשות משהו שהוא לא מסוגל לעשות. אם הוא ציווה אותך, אתה יכול לעשות. ואנחנו עוצרים את עצמנו כל הזמן, אני לא מסוגל, אני לא יכול, אין לי כוח. זה שטויות. קפוץ למים, אתה הולך להתחתן. איך אני אביא כסף? הלו! למד היום, אתה הבאת את הכסף. מי נותן לך חיים זכרת? מי נותן לך נשימה זכרת? הוא ייתן לך, מי שנותן חיים ייתן פרנסה. ותזכור טוב, אנשים עושים קל וחומר הפוך. אם לבד אני לא מסתדר, אז איך אני אסתדר עם אישה? תדעו לכם, מי שלא מתחתן, חז"ל אומרים, כל שאינו, תקשיבו טוב, כל שאינו נושא אישה ומוליד בנים, הרי זה ממעט את הדמות, ממעט את הדמות וכאילו שופך דמים. שמעתם? הוא נקרא רוצח. הוא נקרא רוצח, למה אתה לא מתחתן? אין לי כסף. מה זה הטענה הזאת? אם לבד אני לא מחזיק את עצמי, אני אחזיק אישה. הקל וחומר שלך הוא הפוך. כשאתה לבד, זה מזל של אחד. אומרת הגמרא, מזלה דתרי עדיף. כשאתה מתחתן זה כבר מזל של שניים. זה כבר עובד אחרת לגמרי. זה כבר כוח אחר לגמרי. זה מזל של שניים. מתחיל להיות אחרת לגמרי. צריך נולד ילד, צריך עוד אוכל. המן היה יורד, אם בן אדם היה לו, הוא ואשתו בבית, יורד לו מן לו ולאשתו. נולד לו ילד, על הבוקר כבר יש מן כבר לעוד אחד. הבנתם? ילד נולד, לפני שילד נולד, לאישה יש חלב או אין לה חלב? מאיפה יש לה חלב? אין לה חלב. כל ההיריון אין לה חלב, ולפני ההיריון ודאי לא. איך שהיא יולדת באותו שנייה, רבותיי, באותו שנייה, יורד מהמוח נוזל, שנותן פקודה, הלו, תנובה, תרה, לשחרר. יש פה תינוק, שחרר לו.
הוא לא אומר תביאו מטרנה. מטרנה זה גיהנם זה. נשים עצלניות לא רוצות להעניק. ילד צריך חלב טבעי של אמא. המטרנה לא יגיע לקרסוליים של החוכמה של ילד מקבל שיונק מאמא שלו. ילד שיונק זה ילד חכם. ילד שיונק לא יראה מחלות בחיים שלו הרבה. בפרט בדרכי הנשימה. תראו ילדים שלוקחים מטרנות ואלה הם סובלים הרבה מהנשימה. זה צרה צרורה. מתעצלים, להעניק. תעניק את הילד שלך, יפה. נדני לו, זה כלומר קשר לילד ולאמא, זו חוכמה לילד. זה דבר נפלא. אותו שנייה שהאישה יולדת. קדוש ברוך הוא זימן. איזה ניסים נעשים התינוק הזה. איזה ניסים. תינוק ברחם אמו. גמרא במסכת נידה. שהגמרא אומרת מסכת נידה. תינוק ברחם אמו, למה הוא דומה? הוא דומה לפנקס מקופל. ראשו בן ברכם. ראשו בן ברכם. ומלאך הוא מלמד אותו כל התורה כולה. ונר דלוק על ראשו, ורואה מסוף העולם ועד סופו. תינוק בבית השני שלו זה נביא, הוא רואה הכל, הכל הוא יודע. הכל הוא יודע. הספרתי לכם פעם, יש מלא סיפורים על זה, נתן לכם אחד מהם, אין לי זמן עכשיו, זה על הדרך. אז הייתה פעם אישה אחת שהייתה עובד בסופר, עובד בסופר, קופאית, הייתה בהיריון. אתם יודעים, ילד בבטן בועט, בועט, אתם יודעים, בועט באופן סביר. היא יושבת ליד הקופה, והיא מרגישה, פתאום הילד עושה לה, הוא שובב, מה אתם שוגע? יש לי בעיתות? מה זה, הוא לומד שם ג'ו ג'יצו, מלאך מלמד תורה, מלמד שם קונג פו, מה הוא עושה שם? אומרת, אני לא יכולה. אחרי כמה בעיתות, מה שכואב לה? כמה? הלכה. איך שהיא הלכה, בא האוטו, נכנס בתוך הקופה שלה, מהכביש, נכנס לתוך הקופה שלה, העיף את כל הקופה, היה הורג אותה. הילד בעד באמא שלו, הולכת מפה. דרך מפה אוטו מגיע. זה דברים שכתובים בחז"ל. אני אתן לכם סיפור אחד מיני. אבל תבינו, רבותיי, אין סתם כלום. כלום. אז ילד נולד, 9 חודשים, הוא בבטן של אמא שלו. למה לא נהיה לאישה צעירים בחודש שלישי, חס ושלום? כי היה גורם להפלה. כתוצאה ממה נהיה צעירים, ומה אם מישהו יספר לי? יש נוזל במוח שהוא יורד בדיוק ויתן לה השם הריון. 292 יום בדיוק, לא פחות ולא יותר, זה הזמן של ההריון. הריון בגימטריה הכי יפה. זה הזמן. אז הנוזל הזה לא יורד. שהגיע היום, אומר הקשבחו, עכשיו. הוא יורד, טום, הוא נותן פקודה, מתחילים צירים. צירים, נפתח, וופ, החוצה, חמודי. נגמר הזמן שלך. יאללה. איזה ניסים, איזה ניסים. באותו רגע יורד אותו הורמון ונותן פקודה לתת חלב. אז לפני שהילד היה, לא היה חלב. איך שהוא נולד, הגיע החלב. ואת אמרה, לכן נקרא זכר. למה זכר? זה קר. בזה וכיכרו בידו. איך הוא הגיע? הוא בא עם סנדוויץ', אל תאכילו אותי, הורים שלי, מה אני? באתי עם סנדוויץ' שלי. באתי אני עם הסנדוויץ', אני צריך אותך? יש חלב, הכל בסדר. אז אנשים עושים לי חשבונות, איך יהיה, מה יהיה, ואם תאמר, מה נאכל? מה זה? מה זה? הלו, קפוץ למים. לא סתם דימו את זיווגו של אדם לקריאת ים סוף. קשה זיווגו של אדם. למי קשה? לקדוש ברוך הוא? לך קשה! מה? איך אני לא מאכיל את עצמי? אני אכיל עוד אחד. קפוץ למים! איך נקרא הים? קפוץ למים! בשכל מה זה אומר אם תקפוץ למים? יהיה יותר גרוע, תמות. לא. דווקא בקפיצה למים שנראית כמוות, פה תהיה החיים שלך. עכשיו יפתח. סע! הקדוש ברוך הוא אומר לך לנסוע, דבר אל בני ישראל וייסעו. איפה ייסעו? למים! מהפעל הפעל להיכנס לתוך המוות, כנס לתוך המוות ויהפך לך לחיים. השכל שלנו מה אומר? משה רבנו מצא, לא יכלו לשתות מים ממרק עם מרים הם. מים מרים! לא בואי, אנחנו רוצים לשתות, חילו, ואילו נועם על משה, למה יליטונו? להעמיד אותי ואת מקנאי בצמא? ויורהו השם עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים. איזה נס, לקחת חת עץ, זרק לתוך, רבותיי, מים, מעיין! והמים נהיו מתוקים. איזה עץ זה היה, אומרים חזל? עץ מר. לא תגידו לי יותר, רבותיי. יש לך כוס עם משהו מר, אתה אומר, בואי, זה מר. ואם לך משהו אחר, מר אומר, שפוך בפנים מלחמתו. אתה צריך אשפוז. זה בכלל יהרוג אותי. שים, שים, אל תדאג. משהו זרוק. שם שם לו חוק ומשפט ושם נשאו. עכשיו אני רוצה לראות כמה אתה עושה. שמים מר בתוך מר וזה יוצא מתוק. מינוס ועוד מינוס יוצא בלוז.
אומרים הערבים, יוצא בלוס, יוצא פלוס. כשאתה תתחיל להבין שיש כאן מישהו שמנהיג אותך, הכל יהיה בסדר. כל הצרות שלך מתחילות מהבלבולי מוח שלך, שאתה חושב שאתה מבין. הקדוש ברוך הוא מצווה לבנות משכן. בצלאל, בן אורי, בן חורי, מתי יודע, יודע לחשוב מחשבות. אתם יודעים רבותיי, השם מצווה אותנו לבנות משכן, יש לי, אני מסוגל לבנות משכן? אתם יודעים מה זה לבנות המשכן? היום, היום, עם כל הטכנולוגיה שהיום, אף אחד לא יכול לבנות המשכן. חתימה שלי. אין. לטוות על עיזים. שמעתם פעם דבר כזה? העז חיה, איך שהיא חיה, אני טובה על, על, על הגוף שלה ככה, כשהיא חיה. מי יכול לעשות דבר כזה? שירים את האצבע. בחלומות בלילה. מה שהם עשו שם, את, ה, את הקרובים שהיו על, ה, על המשכן, גם על, על היריעות, היה צורות מצד אחד צורה כזאת, מצד שני צורה כזאת. בהריגה אחת יותר שני צדדים. אני רוצה את הגבר שיעשה לי את זה, בבקשה, תביאו לי. חלומות בלילה. ואיך הם עשו את זה? תגידו לי, תשמע, הם היו, הם למדו, כולם באו עם תעודת בגרות. כולם באו עם פצעי בגרות. אתם יודעים, הם הגיעו ממצרים? הם הגיעו ממצרים אחרי עבדות של מה? איש היה עובד עבודות של אישה, ואישה עבודות של איש. הנשים עבדו בפרך, עבדו בלבנים, בחומר, בטיט. אישה נותנת לך כפה, מייפה לך את הגולגולת. זה אישה כמו גוג'ילה, זה יד יש לה, יחם השם. גברים גם כן, גם עבודות כאלה, גם כאלה. שואל אתכם שאלה, אני לוקח היום בימינו, אני לוקח בן אדם שהיה עובד בניין, כל הידיים שלו מלאים, יבלות, עובד בניין, מה? זה, זה הפאר שלו, זה מראה שהוא עובד. אתה יודע, אם אתה בא למכונאי, אתה רואה בגדים שלו נקיים, אל תכנס אליו, אף אחד לא הגיע אליו. מכונאי עם הרבה לכלוך, זה יש לו הרבה עבודה. אתה רואה בניים, ידיים עם יבלות, אתה יודע שהוא עובד. אתה רואה בניים, ידיים של אישה, קח אותו לסופר. זה בניי, זה, זה שום דבר. הוא בנה הרבה, אז הידיים שלו יבלות, הוא עשה משהו בחיים שלו. אז כך בניי, הידיים שלו יבלות, ויש לו בידיים פיצוצים. תן לו לעבוד עכשיו עם, עם יעלומים. יש לו רגש ליעלום, זה צריך פטיש, 5 קילו. אתה רוצה לו יעלום? הוא עושה ככה, נאבד לו יעלום, בתוך אחד הסדקים בעצבע נעלם לו יעלום, הוא לא יודע איפה זה אפילו. הוא יכול להתעסק עם יעלומים, תגיד את הרצילי? איך עם ישראל העיזו להתעסק עם המשכן? אני שואל אתכם שאלה. בכל אנשים אשר נשא ליבן אותנה. מה? מה זה נשא ליבן? הלב שלהם לקח אותם. הם כל כך רצו לעשות את מה שהשם אמר, הם קפצו למים. והם התחילו לעשות. וזה הצליח. אבותיי, אני רוצה לומר לכם, אחד הדברים, האויבים הכי גדולים של האדם, זה המחשבות, אתה לא מסוגל. אתה לא יכול. זה לא בשבילך. זה לא בשבילך, גברת. עזבי, זה כבד עלייך. מה עכשיו להביא ילד? מה תשתגעת? מה פתאום? זה לא הזמן. אנשים עושים חשבון ילודה, תכנון ילודה. זה אנשים שאין להם שום קשר לאמונה, תדעו לכם. מה זה הקשקושים האלה? הלו, ידע לך שכל ילד בא ומביא עוד פרנסה ועוד ברכה ועוד מזל. כל ילד בא ומביא את המזל שלו. אנחנו צריכים לדעת, כשאני צריך לעשות משהו, אני צריך לשאול את עצמי רק שאלה אחת. אני צריך או לא צריך? אני צריך, אני כאן ועושה. כשאתה תזרוק את עצמך למים, אתה לא תאמין לתוצאות. כל אחד ישאל את עצמו, יסתכל קצת על ההיסטוריה שלו, לא צריך להסתכל רחוק, וישאל את עצמו איך אני התחלתי. אם זה בחתונה, אם זה בעסקים, אם זה לקניית דירה. אתם יודעים, לפעמים אנשים קונים דירה, אין סיכוי בעולם שאני קונה דירה. ואתה קופץ לפעמים למים, ואתה אומר, יאללה, ריבוש, אני איתך. אתה לא ממיך לפתח לך דלתות. פתאום בא לי לך כסף מפה, ומשם, בואי, זה לא יכול להיות! אני אומר לכם, אני אמרתי לאנשים להתחתן, אומר לי, איפה הרב, אני אין לי כסף, תחתן. אני אחרי החתונה אומר לו, נו איך? אומר לי, הרב, הרגשתי את השם נותן לי יד, הולך איתי יד ביד, צעד אחרי צעד. אין שום היגיון מאיפה השגתי לפה ולשם, ופתאום פה ופתאום, הכל מעל הטבע, בדיוק. מפחדים ממי? אנוכי, אחרי שהוא אומר, תמחתיך, אף אם מצתיך, תמחתיך בימין צדקי, אני אתן לך יד, בואי איתי. אני מה אתה מפחד? אתם יודעים, כשאני הייתי ילד, אז רציתי ללמוד לנסוע בלי גלגלי עזר באופניים. היינו עושים גלגלי עזר, אתה מספייש, אתה היה בכל השכונה, הייתי בן 6, כולם עושים כבר מודל, אני בגלגלי עזר. אז אמרתי לגיסי, בואי נה, זה ללמוד בלי גלגלי עזר, בואי נוריד את הגלגלי עזר, אתה משוגע, אני אפול, לא תדאג, אני מאחוריך. טוב, פירק לי את הגלגלי עזר, רק לראות את זה פחדתי. איך אני אהיה באוויר ככה, איך אני לא אפול? אדם לא מאמין שיש לו שיווי משקל. שאלו אתכם שאלה רבותיי, מה אתם אומרים?
אני יכול ללכת על חבל? כן או לא? אתם יודעים מה התשובה? ודאי שכן. אתה משוגח את החבל בחלומות בלילה? כן. אם לוליין יכול, גם אני יכול. הלוליין הוא לא חיה, הוא לא סנאי מעופף. הוא בן אדם, כמוני וכמוך. מה הוא עשה? הוא פשוט למד שיווי משקל גם על חבל. יש כאלה לוליינים, נוסעים לך עם חד אופן, חד אופן, אתם יודעים מה זה חד אופן, כן? זה אופניים, עם גלגל אחד, קוראים לזה אופניים, כי אופניים זה משנון שתי אופנים, אז זה אופן אחד. אז יש לו כיסא גבוה, מקל, ולמטה גלגל. הוא עומד על החבל, והוא נוסע על החבל עם אחד אופן. אתה אומר, ריבונו שלום, אני על הקרקע עם זה מרסק את הראש, וזה, שלא יפול. לא, יולי, שבוע, אל תפחד אח שלי, אל תפחד, הוא על החבל. הוא למד את זה, הוא יודע את זה, הוא יודע בדיוק את התנועות שלו, הוא לא מפחד, הוא יכול גם לסגור את העיניים. אין לו שום בעיה. אתם יודעים מה היה קורה אם הוא היה מפחד? הוא היה נופל. שואל אתכם שאלה רבותיי, אני אתן לך עכשיו ללכת בשטיח הזה, תקשיבו לי טוב. מהקו הזה האדום, איפה שהאדום, אתם רואים את האדום פה? מפה, עד שם רק על הקו, אתה טיפול או לא טיפול? תזוז או לא תזוז? לא תזוז. אני אקח אותך על קו הרבה יותר רחב, כזה רוחב. על גג של ישראלי, של מגדלי ישראלי. לך על זה. אני מבטיח לך שאתה טיפול. אתה יודע למה? כי אתה מפחד. מה גורם לך ליפול? הפחד שלך. לא המציאות. על המציאות, רבותיי, אם לא היית יודע שזה עזריאלי, ואתה תלך על זה, אתה תשחק על זה קלאס. אתה יודע איפה הבא שלך התחילה? אם עלי אני איפול! אתה תיפול. כשאדם אומר אני איפול, הוא איפול. כשאתה תגיד אני לא איפול. יש קטע כזה, אני לא מסוגל. אני לא יכול, זה לא בשבילי. תגיד אני יכול. אבל אני לא יכול. אבל הבן שלי. תגיד אני יכול. לא, אני לא יכול. הוא מפחד אפילו להגיד את זה. אנשים מפחדים אפילו להגיד אני יכול. לא נכון, אתה משקר אותו, אני לא יכול. אתה יכול! תגיד אני יכול. לא רוצה. הוא מפחד אפילו להגיד את זה. זה מטורף. ממה אתה מפחד? מה, אתה האדם הראשון בעולם? מה, לא כולם נוסעים על אופניים? יש כאלה, לוקחים את האופנוע עם גלגל אחד, המשוגעים האלה. עושים סיבובים בארץ. טורפים. אדם כזה עתיד לתת את הדין, תדעו לכם. אנשים שמשחקים בכביש עם הדברים הללו, ידעו לעצמם, הם משחקים החיים שלהם. כל יום אני שומע עוד תאונה, עוד תאונה, עוד תאונה, תרחם השם, רבותיי, תשמחו על עצמכם. כשאדם יזהר, מלאך המוות מקטרק בשעת סכנה בר מינן. אדם ייתן צדקה, יתפלל השם שישמור אותו בדרכים שלא יזיק את עצמו ולא את האחרים. לא בממון, לא בגוף ולא בנפש. כל הזמן אני מפלל את זה. מה זה? יש לך הגה ביד, אתה... יש לך רישיון לערוך. אבל רבותיי, צריכים לדעת. הפחד שלך מפיל אותך. לך קדימה. אל תפחד. אז הוא בא ולימד אותי לנסוע על אופניים, אופניים בלי גלגלי עזר. אומר לי, שב. אמרתי, מה שב? אל תפחד, אני מאחורי, אני מחזיק. תראה את האופניים עומדות, שב, תראה, אתה לא נופל. אני רואה אופניים עומדות. מה? תתחיל לנסוע. אל תדאג, אני פה מאחוריך. הוא הולך, בא לי נוסע, הוא מחזיק אותי. בא לי נוסע, נוסע עבור, הולך אחריי, ואני כבר לא מסתכל אחורה, אבל אני בטוח שהוא מאחוריי. ואני מסובב, סובב, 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 ואני לא שמתי לב שאני כבר נוסע איזה 50 מטר בלעדיו. אני אומר, בוא, בוא, הוא רץ טוב, אה? איזה מהירות הוא רץ, איך אני נוסע? איזה רץ, הוא עומד שווה, מסתכל. אתם יודעים מה קרה לי ברגע שהסתובבתי אחורה וראיתי שהוא איננו? למה נפלת? לפני שנייה נסעת יפה מאוד, מה קרה? מחזיקים אותי! הפחד מפיל אותך טיפש. הנה, אתה רואה שהצלחת. ממה פחדת? אנשים מפחדים להצליח. הוא מקבל סחרחורת מההצלחה, הוא אומר, זה לא יכול להיות שזה אני, הרי אני דפוק. מי יכניס לך את השטויות האלה בראש שלך? אדם בא, מתחיל ללמוד גמרא. איך אמרו? העולה הרוסי הראשון לארץ, איך קראו לו? ישראל לא בשבילי. ישראל לא בשבילי. ישראל לא בשבילי. הלו, זה לא בשבילי גמרא. הוא החליט. אני לא יבין. למה? כי זה נראה מסובך. אשאל אותך שאלה פשוטה. הרב שיושב פה, הוא נולד עם גמרא ביד? ודאי שלא. הוא התחיל מאלף בית? ודאי שכן. אף אחד לא יכול להתחיל מתף. חייבים להתחיל מההתחלה לפי הסדר. אז אתם יודעים, יש אחד, זה שחיבר את הספר מרכבות דרגמן, איך קוראים לו? הרב אליהו? הרב מאיר אליהו. אתם יודעים, רבותיי, זה בעל תשובה שחזר בתשובה בצבא. אתם יודעים כמה תורה האדם הזה יודע? זה מפחיד. תשאלו את עצמכם, בוא נה, זה לא ידע עד גיל 20 וכלום. שום קשר לתורה. איך זה יכול להיות? אתם יודעים מה זה אומר?
שכולם יכולים. הוא פשוט התאמץ בלי סוף. רבי עקיבא, מה אתה גדול רבי עקיבא? בגיל 40 מתחיל ללמוד א', ב', אנשים אומרים, תשמע רב, אני לא יודע כלום. סלח לי, וכמה אתה? 25. חזק וברוך. אתה יודע א', ב'? בטח, מה אתה מסתלם את מלקרום? בטח, אני יודע גם ניקול. וואו, חזק אתה. בואי נה, אתה עוקף את רבי עקיבא ב-15 שנה פלוס מע"מ. אתה גם יודע לקרוא כבר 15 שנה לפניו, וגם, אז סע! אבל, מה, סע. ממה אתה מפחד? אתה מסוגל, את מסוגלת, אנחנו מסוגלים, מסוגל לבד, בתור יחיד, מסוגלים בתור חברה, לעשות הרבה. אין לנו מושג כמה כוח יש לחברה. הנה, עכשיו ראיתם מה זה כוח של צרכנים, אנשים לא נורמליים. לא נורמליים. אתם יודעים, בצרפת, אנחנו פה בארץ, משהו שמרביצים לנו, אנחנו עושים, אמן, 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 אמן. צרפת העלו את המחיר של החלב, כמו שפה תגיד, בחצי שקל. אתם יודעים מה הם עשו? הם עצרו את כל המדינה. העלו שם המחיר, לא זוכר של מה זה, אנשים הלכו לסופרים, מילאו את העגלות, השאירו את העגלות מפוצצות והלכו. הרסו להם את החיים. אתם יודעים מה קרה? אחרי יומיים הכל ירד. הם הבינו שאין להם מי להתעסק. פה במדינה הזה, פה עשו שרירים קצת על אוסם. ואוסם. הורידו את המחירים. לא, לא שבאמת אני מאשים את אוסם. אוסם צודקים. את האמת? הם צודקים. ליבי איתם. מעלים את החשמל. מה, חברות לא משנות חשמל? אוסם לא משנות חשמל? ועוד איזה חשמל. מעלים את הדלק. אוסם לא משנות לנהגים שמביאים מסעיות. לא יקחו דלק? יקחו דלק. הכל עולה, חומרי הגלם, הכל. מה אתה רוצה שאני, אני אקנה, אני אשקיע ואני לא אקבל כסף? אני חייב לעלות את המחיר. חייב. יש כאן אנשים רשעים שלא אכפת להם מהציבור. לא מעניין אותם מאף אחד. הם חיים בתוך הנישה שלהם, בתוך הבועה שלהם, מרוויח 50,000 שקל בחודש. זה הדוברמן הזה. אכפת לו ממך, רואה אותך ממטר. אל תקנה עגבניות בצידו שתאכל חצץ. תמות מצידי, אתה מעניין אותי יותר מדי. רק הכיסא יגדל ממכה, זה אני. אני בשבוע שמעתי את הבדיחה הכי יפה בחיים שלי. כמעט התעלפתי מצחוק ומעצבים ביחד. לא יודע איך מתעצבנים וצוחקים ביחד, באמת. אני שומע ברדיו, משמיעים איזה אחד מהם, מהחבר הליצנים האלה, לא זוכר מי זה, לא משנה, לא צריך לזכור את השם שלהם, זה לא סגולה לזכירה. זה סגולה לשכחה זה. אני לא צריך, עדיף לא לזכור. ומה? מה הוא אומר? אני מבקש ממכם חברות גדולות, אוסם ודומיהם, בבקשה ממכם אל תעלו את המחירים, כדי שאבא לא יצטרך להשפיל מבט מול בנו שמבקש ממנו ביסלי. חסה עליך. אתם מבינים, הוא בעצמו גורם לכל הבלגן, ולמי הוא מתחנן? הוא מעלה את המחירים לאוסם, אומר להם, אל תעלו את המחירים, הילד מסכן רוצה ביסלי. ימח שמך, ילד אין לו מה לאכול. אתה מדבר איתי על ביסלי, אין להם מה לאכול חלב, אין ילדים, יש הורים שלא מחממים את הבית בגלל שהחשמל עלה. הוא מבין את זה בכלל? הוא יכול להכיר מציאות כזאת? שמן לא, סבא לא מבין רעב. בושה! אלה מנהיגים? אם שודים לא נוהגים. זה מנהיגים, זה שטיינים, זה אנשים מטורפים. אני מבקש ממכם שילד לא יצטרך. תגיד, אתה מפגר. התשובה היא כן. בדרך שהוא מפגר. זה אנשים לא נורמליים. זה מנהיגי ציבור, זה נבחרי ציבור. זה בושה וכלימה. איי, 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 מה אני אגיד לכם, רבותיי, זה מזכיר לי את הסיפור. תעשו טובה, ילד מסכן. זה מזכיר את הסיפור שלו, שאתם יודעים, היה אחד רצח את אמא שלו. רצח את אמא שלו. הוא ב-18. והוא אותו לבית משפט, אומרים, אתה מודה, וזה ראיות, כן, הוא רצח את אמא שלו. אמר לו, השופט, אדוני, 30 שנות מאסר. אדוני, לא שופט, אני יכול להגיד משהו להגיד, הוא אומר, כן, אתה יכול להתחשב בי, אני יתום. מה שמך? אני הייתי דופק לו רק על המילים האלה עוד 30 שנה. משיך אותו שבוע שלא יצא בכלל. אתה מבין מה הוא אומר? הוא עושה את זה בעצמו. מה אתה אומר? מה אתה משוגע? רבותיי, זה אנשים אמיתיים. תגידו לי אתם, זה אנשים הזויים? מתחת להזיה שאפשר להזות גם. אפילו אני חושב מישהו ייקח פטריות הזיה, לא יכול להזות את מה שקורה במדינה הזאת. זה לא אמיתי. אבל זה הגאולה שלנו. אנחנו לפני גאולה. והקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להרים עיניים למעלה ולצעוק, אבא, תרחם. להתפלל, להאמין בכוח התפילה שלך, גם זה אחד הדברים. אני, מה אני ספון, כמו שמביא הרמח"ל. אני אתפלל, נראה לך שתביאו את התפילה שלי. דורות התפללו על המשיח, נראה לך שרק אני אביא את הגאולה. כן, אח שלי. השם מחכה לך לתפילה שלך, פנה את תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. תכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יעל אליה. זה עליך, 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 עליי, עלינו. כן, להתפלל. זו עבודה. לדעת להעריך את עצמיותי יהודי. אתה יהודי? אתה לא הגיוני. תדעו לכם, אתה יהודי, אתה לא הגיוני. יהודי זה מעל הטבע. אתם יודעים, דווקא היום ראיתי משהו שאני חייב
לתת לכם את ה... לטעום את זה, כמה זה אמיתי ויפה. הרב זילברשטיין, השם ישמרו ויחייהו, מספר, הוא אומר, היה אחד הרבנים הגדולים, בני אשכנז, גם אם אני אגיד לכם את שמו, אתם לא תכירו, אני לא זוכר את השם שהוא הביא שם, והוא מספר ככה, הוא היה, הריח של אבק השריפה כבר היה באוויר, היה לפני מלחמת העולם, לפני מלחמת העולם השנייה, והכל כבר היה מטורף, וניגש אליו הביתה לרב, איזה יהודי אחד. אמר לו, כבוד הרב, אני סומך עליך. אומר, הוא מרגיש שהרגעים שלו האחרונים, הוא כבר מבוגר, הוא הולך למות, הוא כבר חולה, רוצה להפקיד ביד של הרב שטרות על הרכוש שלו, שטרות על הרכוש שלו, שיש לו הרבה כסף בבנקים בשוויץ. ואין לי מישהו אחר שאני מכיר פה, מישהו שנאמן, שאני יכול לתת את זה בידו, כשיפגוש אחד מבניי, המשפחתי, אני לא יודע איפה הם, יעביר את זה אליו במרבות השנים. הוא אומר לו בשמחה, לקח את הכתבים, עברו מאז 25 שנה. 25 שנה. אחרי 25 שנה, הרב עולה לרכבת, מי יושב לידו משמיים? אתם רואים מה זה בורא עולם, איזה סיבובים. יושב לידו אחד, מדיף ריח, ירחם השם, שלא יתקלח, מי השמיטה שעברה, עד השמיטה שתבוא עלינו לשלום. יש לו ריח של עציצים, של כל העצים של השמיטה ביחד. כל הבגדים שלו קרועים, כולו אומר רחמנות. לא כבוד הרב, תתפלל עליי, אין לי כוח יותר. איזה סבל, איזה חיים. מתחיל לדבר איתו, מעביר איתו ענייני, אומר לו, תגיד לי, הרב, אני לבד, אומר, משפחה שלך לא יכולה לעזור לך, אומר, אני לבד בעולם, אין לי משפחה, אין לי כלום. איך קוראים לך? תתתה. אה? איך קוראים לאבא שלך? זה וזה. הרב שומע את השם שלו. הוא. רגע, רגע. אבא שלך זה זה וזה? כן, זה אבא שלי. מראה לתעודת זהות, מסתכל. בואי לזה, יש לו בבנק בשוויץ כסף לקנות את מדינת ישראל. הוא נותן לו את הכתבים, הוא הולך מוציא כסף, רבותיי, היה לו שמה 800 מיליון דולר. שמעתם? איזה סכום למות. הוא הולך ברחוב 25 שנה ולא יודע שהוא מיליארדר. שנייה לפני שאני ממשיך, הרב שואל, בפרקי אבות כתוב שעם ישראל, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. שואל הרב, תגיד לי, מה זה? חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם, שנקראו, מה זה התוספת הזאת של חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום? מה זה? מיותר לכאורה. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, מה זה? מה זה חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום? מה זה? תשמעו מה הוא אומר. הוא אומר, זה הרב קרויז, נזכרתי בשם שלו, הרב קרויזוויט, עליו השלום. הוא אומר, אני כל החיים היה לי את הגושייה הזאת, מה זה? לא היה לי תשובה. אבל על ידי המעשה הזה שקרה לי, הבנתי את התשובה. הוא אומר, שאלתי את התלמידים שלי, תגידו לי, אותו קבצן עני עם 25 שנה התהלך עם בלויים, סחבות, לא מתקלח, לא אוכל, ימים שלמים לא בא אוכל לפיו. תגידו לי, מה הוא היה, עשיר או עני? אתם יודעים מה כולם ענו לו? עשיר! יש לו בבנק מיליונים, הוא יכול להלוות למדינות כסף. אמר להם הרב, טעיתם, הוא היה עני. אתם יודעים למה? אמרו, למה? המקור לא יודע שיש לו כסף. אז מה אני? אומר, אתה יודע, זה מה שאומר התנא באבות, עכשיו הבנתי. אומר, אתה יודע מה כתוב באבות? חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. מתי אתה חביב? מתי אתה נחשב? חיבה יתרה נודעת להם, כשאתה יודע שאתה בן של הקדוש ברוך הוא, שאתה יודע שאתה עשיר. אבל אם אתה לא יודע מה זה, מה זה מיוחד ביהודי, את לא יודעת מה זה מיוחד ביהודייה שבך, את לא יודעת מה המעלה של הצניעות שבך, את לא יודעת מה המעלה של ישראל שבך, שאתה לומד תורה, שאתה מתגבר, שאתה מתאמץ, שאתה נלחם בגזל, בגניבה, יש לידך כסף, ייפול בעבודה, ייפול מצדך אלף, ובבא ממיניך, אליך לא ייגש, רק בין לך תביד, ושילומד, ושאי תראה. אתה יכול לקחת, אסור! השם לא מרשה, אני לא נוגע. אתה יודע כמה השם מחשיב אותך בשם, יש לך מושג? אם אתה לא יודע, אז אתה לא שווה כלום. מתי אתה נקרא בנים למקום, חביבים ישראל, מתי שחיבה יתרה נודעת להם, שהם מבינים את החיבה יתרה. שאתה תבין מי אתה, מה גודל הנשמה שלך, מה המסוגלויות שלך, אתה תבין ששום דבר לא יכול לעצור אותך.
אתם יודעים רבותיי, המציאות שלנו, בתור בני אדם, אנחנו יכולים לעשות דברים גדולים ועצומים. בתור ציבור, כמו שאמרתי לכם, אפשר לעשות דברים. אתם יודעים, אם חרדים לא משתמשים בכוח שלהם, להילחם באמת בחילוניות, בשטויות שלהם, לעצור דברים, אתם לא מבינים מה אפשר לעשות כאן. אם הציבור היה נלחם בכל, במי שאתם רוצים, לא מלחמה, חס ושלום, לא מדבר על דברים כאלה, אנחנו לא כוחניים, חס ושלום, דברים שעשו, פשוט, אני לא קונה יותר. אתם יודעים מה קורה פה? היו עוצרים את המדינה, הכל היה משתנה. אבל אנשים, כל אחד חי לעצמו. תבין את הכוח. האדם מסוגל לעשות הכל. מה עוצר אותו? לא המציאות, הפחד שלו, המחשבה שלו. אני אשאל אתכם שאלה. סלח לי, כמה אתה מסוגל לרוץ? עזוב, אני לא יודע לרוץ. לא יודע לרוץ, אה? אתה לא יודע לרוץ. בטאטה. תראה אותו רד, קושי זז. טוב, בוא נבדוק. שחרר עליו דוברמן. שחרר עליו עכשיו ברוטוויילר. תראה אותו רץ, אתה לא מאמין. בוא נראה, זה עצן זה? זה עצלן או עצן, אני לא יודע. תראה אותו רץ. מזנק מעל מכוניות, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. הוא לא יודע לטפס על עץ בחיים שלו. תראה אותו בתוך שנייה על הצמר של הקליפטוס. מה שמך? לך מפה כלב בן כלב. סלח לי, רצת כל כך מהר. מה אתה משוגע שם כלב? שאל אתכם שאלה, תגידו לי מה קרה? הוא יכול לרוץ או לא יכול לרוץ? אתם יודעים מה התשובה? יכול לרוץ. למה אדם לא רצת ככה? כי אולי לך איום. מה קרה בשעת האיום? אתם יודעים מה קרה? אני אגיד לך מה קרה. מה שקרה בשעת האיום זה שזרקת את השכל שלך, והבנת שאתה לא רצת מת. אז עכשיו, הסרת את כל המפריעים. זוז מפה, אני רץ בכל הכוח. פתאום גילית כוחות שאתה לא יודע שהם קיימים בך. יש אנשים רבותיי, בשואה, הם הרימו מרוב פחד על המסע, על הכתפיים שלהם, מסע ש20 אנשים לא מרימים. מרוב, הוא לא חושב אפילו. הוא לא חושב, רבותיי, בשעת לחץ, בשעת פחד, בן אדם עושה, מגלה כוחות שהוא לא מאמין. אחרי זה הוא מסתכל ואומר, לא מזה שעשיתי את זה. כן, אתה עשית את זה. אתה מסוגל. אתה יודע למה לא עשית את זה עד היום? יש מישהו פה שאומר לך, אתה לא יכול. לא בשבילך, יצא לך יושב. לא, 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 אל תעשה, אל תעשה. מה פתאום, אתה רוצה לך תפילין? אתה לא בשבילך, אתה שתגע, אתה רוצה להיות דוס. אתה יודע מה זה, זה קשה. אתה תהיה דוס. אסור. קשקושים. קשקושים. אתה לא מבין על איזה חיים אתה מוותר, טיפש. בעולם הזה ובעולם הבא. יש לי מושג לאישה מה הערך שלה שהיא מגדלת בניה לתורה. ששולחת בעלי שלמות ללמוד תורה. מושג לאישה מה זה שהיא מכסה את גופה. השם יודע כמה קשה לך. לא שאת לא מסוגלת, קשה לך. נכון, קשה נכון, בהתחלה. כל ההתחלות קשות. בהמשך, תגיד לאישה שלא הלכה בחיים שלה עם מטפחת. והיא הלכה עכשיו במשך חודשיים, שלוש עם מטפחת. תראי, היא הלכה ברחוב, והיה מעליה איזה עץ ככה, שיצא מאיזה חצר, ונתפס לה המטפחת בעץ, והיא הלכה, והמטפחת נשארה ונשארה עם שערות. אתם יודעים איזה צבע יהיה לאישה הזאת? היא תהיה בצבע סגול מרוב בושה. כמה שאף אחד לא ראה. היא שמה את המטפחת על הפנים, והיא הולכת הביתה כמו פדיון. למה? כי ההרגל עכשיו הוא הפוך, אני לא מסוגל שמישהו יראה את השערות שלי. מה? אנחנו לא מסוגלים? מסוגלים הכל, הכל עניין של הרגל. אתם יודעים מה הפירוש המילה מסוגל? אני לא מסוגל, אז תהיה מסוגל. מה, לא ענית לי כלום. מסוגל זה מלשון לסגל. לסגל פירושו להתרגל. לא התרגל, אתה תתרגל. כמה זמן, אומר הרמב״ם, אדם שנוהג בדבר שלא היה רגיל בו במשך 30-40 יום, נקנה אצלו בתור טבע שני. שמעתם? שלושה, אתה נוהג במשהו, זה נהיה חלק ממך. יש אנשים, אני לא יכול לקום בבוקר. הוא יושן עד 12, מגיע לצבא, אמר לו, הרס"ר מחר בבוקר, 6 בבוקר מסדר. אני לא מסוגל. בסדר, יש בשבילך מקום בקלבות שנשמה. לא מסוגל פה, תהיה מסוגל שם. כלא צבאי, גם שם יש מסדר. אל תחשוב שהגעת לכלא שם, שם מפחקים לך את העצמות, עוד יותר גרוע מהצבא עצמו. אז מה? עדיף לקום בבוקר, הוא קם כמו טאטלה. יש אנשים בבוקר, רבותי מתעוררים, אין להם בחיים שעון מעורר, יש להם שעון ביולוגי. מה זה שעון ביולוגי? הרגל. איך שנהיה 4 בבוקר? מה שעה? 4, השתבח שמולד. מה זה? יש לך פה מנגנון השעיה? מה זה? פצ'צ'ה? מה אתה מתפוצץ? הרגל? עד כדי כך, הרמב״ם כותב, כל הראשונים כתבו, בחצי הלילה ישכב על צד בצד שמאל, אחר כך ישכב על צד... מה זה, באמצע השינה ישכב על צד שמאל? תגיד לעצמך, אני בחצי הלילה ישכב. אתה יודע, פתגר, איזה ישכב? זה יושב. הם שלטו על עצמם אפילו באמצע השינה, שתבין על מה אני מדבר איתכם, שליטה מוחלטת על המוח. למה? אני שולט, אני מחליט, אני יכול. יש. איך קראו לזה? השיטה הזאת? קרוקטייז'ן.
אותו סוגוסטיה, נדמה לי, משהו כזה. יש דבר כזה שזה נקרא שכנוע עצמי. אפילו אנשים שהיו חולים, אני קראתי פעם ספר שמדבר על זה, שכנוע עצמי, האדם אומר עצמו, אני בריא, אני מסוגל, אני יכול. אני בריא, אני מסוגל, אני יכול. אני בריא, אני מסוגל, אני יכול. רבותיי, אנשים התחילו ללכת, אנשים התחילו לנוע. להכניס לעצמך את הדבר הזה, רבותיי, ידעו לכם, אדם שאין לו אמונה בעצמו, כך כתב אחד מהגדולים, כי מדומני שזה רבי ירוחם ממיר עליו השלום, אומר, אחד שאין לו אמונה בביטחון עצמי, זה לפעמים יותר גרוע מכפירה באלוקים. שמעתם מה אמרתי לכם? עד כדי כך. אין דבר כזה. אני יכול, אני מסוגל ואני אעשה. ואתם יכולים לראות רבותיי אנשים בהיסטוריה שעשו פעולות אחד, מה עשה אברהם אבינו? מה עשה אחד? מה עשה הרב עובדיה? אני אומר לך רבותיי אנשים שומעים הרב עובדיה, תקראו קצת בספרים שלו, תקראו בהקדמה לחזון עובדיה, אני רק השבוע ישבתי, התעלפתי. אי אפשר להאמין שילוד אישה הצליח לעמוד במצבים כאלה רבותיי בלי סוף. מה, במה הוא לא נלחם? במה הוא, כמה האדם הזה הלך ועשה? ועם כל זה, הרב פעם מירה למישהו, לאיזה מישהו שם, אני לא זוכר מי זה היה, איזה גוי אחד, הוא הראה לו את הספרים שהוא כתב. ראיתם את הספרים של הרב עובדיה, כן? יש לך תשובות שאתה מדפדף? מי שיזכור בספרים של הרב עובדיה, רק את השמות של הספרים שהוא הביא, יקרא גאון. שושנים לדוד, סוכה הנופלת, הבית העולה, הבית היורד, שומע שמות, שאתה לא יודע מאיפה זה בא בכלל. מאיפה הביא את הספרים האלה? אני אתראה את כל הספרייה? אני אומר לך, חסר פה מלא. בבית שלו לבד היה קרוב ל-30 אלף ספרים. ואת כולם יודע בעל פה מילה ומילה. שתבין על מה מדבר איתם, זה מטורף. אין דברים כאלה. רבותיי, אז הגוי הזה רואה את החבילה של הספרים שהרש מגיש לו, אז הוא שואל אותו, מתי כתבת את זה? אומר לו, בעת שהותי במצרים. אמר לו, מה? אני יודע שבמצרים לא היה לך זמן לנשום. איך הספקת לכתוב את כל זה? אמר לו, כן, לא היה לי זמן, אבל צערי, הספקתי קצת. הוא הספיק קצת. אין דברים כאלה. מה? הוא אף פעם לא אמר, הוא פשוט עשה, קם ועשה. תקום ותעשה, ותפסיק לבלבל את המוח של עצמך. תקום ותעשה גברת, ותפסיק לבלבל את המוח של עצמך. כל אחד מאיתנו יש לו יכולות שהוא לא מדמיין אותן. פשוט לעשות. אשר ברא אלוקים, לעשות. הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. ויזכה אותנו באמת, רבותיי, להבין את המשמעות שבכוח שנתן לנו הבורא יתברך. כמו שהקדוש ברוך הוא אין סוף, יש לו כוח אין סופי, גם אתה ככה. רק תגלה את הכוחות הללו. זכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו. אמן ואמן.